פרשת השבוע, פרשת בו, בו אל פרעו, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתירו אותותי אלה בקרבו. בו אל פרעו, לא אמרו לך אל פרעו, בו. בו. אומרים רבותינו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה לא הולך לבד, אני בא איתך. בו, אני ואתה ביחד הולכים. אדם צריך מוסר גדול בחיים שלו, אף פעם אתה לא לבד. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבו אליך וברכתיך. אדם צריך להזכיר את שם השם ברוך הוא. צריך להגיד בעזרת השם, אם ירצה השם. כשאדם מזכיר את שם השם ברוך הוא, בוא אל פרעה, בוא אני ואתה ביחד נעבור את כל המשברים, את כל האיסורים, נעבור את הכל כמו שצריך. דברים נפלאים תוהים פרשה הזאת, חיזוק באמונה, לחזק את לבבנו. למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם, כל המטרה לדעת כי אני השם. הקדוש ברוך הוא מלוך על הארץ כבודו, הוא טוב ומטיב לכל, הוא עשה, הוא יצר, הוא ברא, הוא נותן, הוא מחיה, הוא משגיח. אני צריך להכניס את זה טוב טוב לעצמו, לבניו, לבני בניו. כל העניין של המכות, שלושה מכות האחרונות שקיבל כאן פרעו, הרבה חושך, מכת בכורות. למה בא חושך? למה יש מכת חושך? למה אדם נמצא חד שלו לפעמים במחשכים? למה? אומר התורה, עומד לנו אותו מפורש במכת החושך, ולא ראו איש את אחיו. מכת חושך באה כשלא רואים את השני. כשאתה רואה את השני, אין מכת חושך, ולכל בני ישראל אור במושב אותם. אבל אם אדם רואה רק את עצמו, אז לא עליכם, לא עלינו מכת חושך. חושך. באים עליו איסורים, באים עליו קשיים. זה נכון. צריך אדם להסתכל את השני. לראות את הזולת. מכאן שאדם לא רואה את השני ולא ראו איש את אחיו, באה מכת החושך, מכת חושך. וימש חושך. אבל אני רוצה לדבר על נקודה אחרת. בהמשך הפרשה יש ציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, ציווי מאוד מעניין על קורבן פסח, שבעצם לא הייתה סיבה, שימו לב, לא הייתה סיבה שנצא ממצרים. היינו ועת עירום ועריה, שום מצווה לא החזקנו בה שבזכותה נצא ממצרים. יש הבטחה, שאברהם אבינו קיבל הבטחה. אחרי, וגם יעבדו, 400 שנה יעבדו, ויצאו בחוש גדול. אבל אין לנו זכות לצאת, אלא רק בזכות שני מצוות נגאלנו ממצרים. שני דמים, והיהוד עושה זה בדמייך, והאומלך בדמייך חיים, והאומלך בדמייך חיים. דם פסח ודם מילה. שני מצוות האלו, זה היה הזכות של עם ישראל לצאת ממצרים. כך התורה מצווה. רבי, ביומר, אני שמעתי פעם אחת, למה פעמיים בדמייך, אחד על שרה ואחד בזכות יוסף. יוסף כאילו הלך עם זאת, נכון? בדמי חייך, ואחד של שרה שלא חיים אלימך. חזק וברוך. ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לחודשי השנה. ואז בא הציווי של קורבן פסח, דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שם לבית אבות שא לבית. ציווי לעשות קורבן פסח בעשירי לחודש ניסן, לקחת איש שא, שימו לב מה כתוב, איש שא לבית אבות, שא לבית. ואז יש תנאים, תנאים שם. בהמשך, מימת הבית מיות משא, ולקח הוא, שכנו הקרוב אל ביתו, במכסת נפשות, איש לפי אוכלו תחוסו על השא, ויש גם הלכות איך לאכול את השא הזה, שא תמים זכה בן שני לכם, למשמרת, עד הבוקר, שחטו אותו כל קהל ישראל, לוקחים את הדם, מורחים על המשקוף, על שתי המזוזות, אוכלים אותו בלילה הזה אצלי אש, ומצות המורים יאכלו, ועצם לא תשברו בו, לא תוכלו מנונה ובשל במים, צלי אש, כל התנאים.
הנחיה ברורה כיצד להתנהג. אבל אומר האנשך הקדוש דבר נפלא. הוא אומר, יש פה רמזים גדולים על עבודת האדם. אומר האנשך הקדוש, הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע לטובתו של האדם. תכף נסביר. כל יצירה של יצר הרע, הבריאה של יצר הרע, זה לטובת האדם, כיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת שכר טוב לנבראים. וציווה אותנו תורה ומצוות ומעשים טובים, תרי"ג מצוות. וכדי לתת לנו שכר טוב על המצוות, כדי שלא יהיה כסופה דנעמה, לחם של חסד, לחם של בושה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו להתייגע במצוות. תהיו עמלים בתורה. עמלים הכוונה להתייגע, לעמוד בניסיונות, וזה התפקיד של יצר הרע, להעמיד אותנו בניסיון ולהתגבר, והוא גורם לנו ששכר שלנו יהיה שכר מושלם לפונקציה הרע הגרע. כך אומר האלשך הקדוש על הפרשה שלנו בפסוק הזה, כדי לתת לעם ישראל את הזכות ברא את יצר הרע. לכן אומרת הגמרא בקידושין, ברת יצר הרע, ברת להיות תורה תבלין. הוא מתבלן את התורה, תבלין זה דבר משבח את המאכל. לא אמר בעל התורה שמה מוות להמית אותו. לא, בזכותו אתה זוכה, בזכותו אתה עולה מן המצר. קראתייה, ענני במרחביה. מתוך הצער והאיסורים אתה מגיע לגדולות ונצורות. כך אומרים חז"ל. וזה בהפך מהמחשבה של אדם. הנה עשיתי, נתתי, עשיתי. למה אני לא יכול להיות? הנה עשינו סד, לומד, מתפלל, שומר. למה עדיין יש זה? אדרבה, להגדיל את שכרך, להרים אותך יותר למעלה. כל הגדל מחברו יצרו גדול ממנו. למה? כי השכר גם יותר גדול ממה שאתה עושה. ולכן מדייק האלשך ואומר שבעצם כל העניין הזה של יצר הרע זה לטובת האדם. יש רבי משה חגיז עליו השלום, הוא מיישב שאלה מעניינת. כתוב, לא עולה מרגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, מסרת ברכות. ניצחו מוטב, אינו מוצחו אזכיר לו, יקרא קריאת שמה. ניצחו מוטב, לא יצר, יעסוק בתורה. אם זה וזה לא הלך, יזכיר לו יום המיטה, ואז פורש בנו. שואל שם הרב משה חגיז בספרו משנה חכמים, איך ייתכן שיצר הרע יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא? הוא יבוא וינסה להמריד את האדם נגד בורו. מה, הוא גם כן אוהב את הקדוש ברוך הוא. ועד רב, תכף נראה שצריכים ללמוד מיצר הרע איך עובדים את הקדוש ברוך הוא. תכף נראה איך לומדים ממנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז איך יכול להיות שיבוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא וינסה להמרות את יצירי כפיו שאנחנו, יצירי הקדוש ברוך הוא, נגד הקדוש ברוך הוא, לא לקיים את התורת המצוות, איך זה ייתכן דבר כזה? אומר הרב משה חגיז עליו השלום, על פי הזוהר המפורסם, ידוע הזוהר המפורסם, פרשת תרומה דף קל"ה, מעשה, שנסביר מה זה יצר הרע. מעשה במלך אחד שהבן שלו חטא לפניו, חטא גדול. והיה כועס המלך עד מאוד, ולא ידע איך להתפטר מהדין, לא רוצה להרוג את הבן שלו. בכל זאת, בן אחד יש לו, יהרוג אותו, מה יישאר? אבל לא יכול לוותר לו גם. משפט זה משפט, צדק זה צדק. לכן החליטו שם היועצים החכמים שהילד הזה יגלה. מי שיש עליו פסיקה של גלות, הרי זה חשוב כמת. אין לו לא אוכל, לא שתייה, לא חיים, כלום, שילך בגלות. זה כפרה על חייו. באמת כתוב שגלות מכפרת, אמת. גלות מכפרת. הבן הזה קיבל את הדין קשה, קשה מאוד. הרס את החפצים שלו, ועם כאב לב והרבה צער, נאלץ לעזוב את הארמון, את בית אבא, את החום, את השפע, את הנוחות, חייב לצאת. יצא, המלך לא הראה לו רחמים. לא. תלך, שום דבר לא השתנה. דין זה דין, משפט זה משפט, גמר. הבן הזה יוצא. לפני שהבן יוצא קורא למלך ובוא תשב. לפני שאתה יוצא, ולא אכפת לי איפה תגיע, אתה צריך להתחייב לי רק דבר אחד בחיים. מה? אתה תשבע פה, תשבע שבועה, שאתה לא תקרב לשום אישה בעולם. סתם ככה. תתחתן, תתחתן. אבל לקרב לאישה בשביל, זה לא קיים. תשבע פה בשבועה חמורה, שאתה לא תעבור על המשפט הזה. נשבע לו. כמו שצריך. יצא הבן הזה, התחיל ככה להתגולל בכפרים, בעיירות, כל מיני מקומות נידחים, מקומות של עוני, מקומות של זה. חיפש את נפשו. קורת גג, עובד קשה, שואב מים, חוטב עצים,
עושה כל מה שהוא צריך כדי להחיות את נפשו. צריכים עכשיו. ועברו שנים, שנים רבות עברו, 7 שנים עבר על הילד הזה, והוא כבר שכח מאיפה הוא בא. שכח שהיה פעם בן מלך, מרוב הצער והאיסורים שתקפו אותו יום ביומו, כבר שכח שהוא פעם אחת היה מלך, בן מלך. אבל האבא אף פעם לא הזניח את הבן. מהרגע שהוא יצא מהארמון, ונפשו קשורה בנפשו. אבל לא יכול להראות לו, צריך לחנך אותו. והיה עוקב אחרי הבן הזה כל הזמן. שולח אנשים כאילו בתחפושת לראות מה זה, שלא ימעד, שלא ייפול, שלא יציקו לו, שלא יזיקו לו. היה שמירה כזאת בלי שהבן יודע. הבן חושב שהוא כאחד העם. המלך אמר, זהו, תם העונש. 7 שנים מספיק לו. 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. צריך להחזיר אותו הביתה. ואני רוצה להחזיר אותו לביתה, רוצה להיות אם הוא תחייב בשבועה שהוא נשבע לי, אם הוא יעמוד בשבועה, אני אחזיר אותו לבית. ואם לא, אין שום תקווה שיחזור לבית. לנצח. מה עשה המלך? קרא לאחד משפחותיו. ואמר לה, זה שם יש בחור. היא לא יודעת הסיפור, בן שלו, היא לא יודעת כלום. הבן הזה, הילד הזה שם, הבחור הזה, את חייבת להכשיל אותו בעבירה. חייבת. נתן לה סימנים ושם עליה מעקבים שהיא חייבת להכשיל אותו. ואמר לה, את כל תצדקה הוא עושה לראות שהוא עושה את המקסימום כדי להכשיל אותו. ואמר לה, אם הצלחת להכשיל אותו, אצלכם אני תולה ביום אחד. ואם הוא יתגבר ולא נכשל, אני מעלה אצלכם לגדולה ואת תהיה האישה שלו, תנסעי לו. מי זה הילד? מה זה? שום שאלות. נתן את כל הזמן לשם. מלך, הילד מצא. עשה הכל את זה. והגיע לאותו מקום, באמת, לפי הזה, זה היה. התחילה לנסות להתקרב אליו, לדבר איתו, לתת לו זה, לתת לו ההוא. שטיפה לקנות אימון. אוי, ככה. רק טיפה, שהייתה מתחילה לעשות ככה טיפה דברים שהוא לא יכול לקבל, היה נעצר בתוקף, אומר, עד כאן. לא, שבועה שנשבע לאבא שלו, שום פנים ואופן אני לא אשמע. אחרת בא עוד הפעם בצורה אחרת. לא, נשבע. עוד הפעם. לא, נשבע לה. עד שהיא תפסה אותו פעם אחת במשבר גדול. אין לו כלום מסכן. עומד למות. אין לו אוכל, אין לו שתייה, אין לו כלום. אמרה, אני אתן לך, רק בוא. אמרה, זה הזמן של השבירה שלו. הוא שבור, חצוץ. התחילה עוד הפעם לפתח שיחה. שום פנים ואופן. הוציא מהכיס שלו סכין. אמר, אם תתקרבי צעד אחד, הוא דוקר את עצמו למוות. כשהיא ראתה את זה, ברחה אחרונית. וכל זה במעקב של המלך שהיא עושה את המקסימום. אמר שהגיע המצב כזה שהוא זה, תחזרי למקום שלך. טוב, חזרה למקום שלה, באו כל אלה שעקבו אחריהם, אומרים לה, עשתה 100% את העבודה, אבל הוא לא נשבר. חזק מאוד. זה מופיע כל זה פרשת תרומה קופלמדי, הזוהר הקדוש. החזיר אותה, אמר, טוב, איך תעשי את העבודות שאת רגילה במטבח וזה, וגמר הסיפור. לא דיבר מילה. עבר כמה ימים, המלך קורא לאחד השליחים שלו, תלך אתה, תעזר את הבן שלי הביתה. נגמר העונש. אבל, לפני שאתה מביא אותו לפה, תקח אותו, תלביש אותו, תרחיץ אותו, תגלח, תספר אותו, שיבוא כמו שאני זוכר אותו. אני לא רוצה לראות אותו במצב שלו. כן. אני רוצה אותו במצב שאני זוכר אותו. שאם הוא צריך עוד משהו שיחזור לו קצת, טפלו בו, אולי הוא חבול בגופו. אני רוצה אותו כמו ששלחתי אותו. זה יכול לפגוע בי נפשית. תקח אותו, תביא לי אותו לארון. ונפשו קשורה בנפשו. בן אחד. נסע אותו שליח ומתרעבן, ככה רזה, מסכן. ירים אותו, אמר לו, בוא, אתה חוזר לבית, לאבא, וזה. אבא מתגעגע אליך. אבא התחיל לבכות, הוא אומר, מה, איפה אבא היה עד היום? איפה אבא? יש לי אבא, חשבתי שכבר איפה, לא יקרה לי אף פעם. אמרו לו, הנה, עכשיו עבר, בוא. קח אותו, נתנו לאכול, לשתות, השיב את נפשו, לביש אותו בגדים שהוא אוהב, סירק, גילח אותו. ראה שהוא חזר, חזר לו האור לחיים, העיניים שלו זוהרות. אמרו לו, עכשיו בוא, בוא לאבא. אתה מוכן? יודע, תביא את האבא, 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 הודיעו למלך, המלך עשה סעודה לכל האנשים, כל השרים, כולם הגיעו לסעודה. יש לו מפגש עם הבן שלו, לרצות אותו גם.
פתאום הבן הזה נכנס, רואה אולם, נזכר בארמון, זוכר את המקום, זוכר את זה, זה, זה. אבא שלו יושב, מלך כזה גדול, מכובד, והכיסא מונח בשבילו. אמרו לו, המלך קם בפניו, משאיר אותו על ידו. אמרו לו, כל זה בשבילך, הכל שלך. למדת לקח, סידרת את החיים שלך, הכל בסדר. תחזור, תשכח מהימים הקשים, מהיום בעזרת השם, תראה רק טוב בחיים. ושמח ומתרגש מהכלים ומהאוכל וטועם קצת וטועם קצת ושמח ומנשק את אבא שלו כל כמה דקות אבא הגעתי אליך אבא שלי איפה היית ועוד הפעם אבא שלי ועוד הפעם רק לא יכול לזוז מהכיסא המלך היה בפנים הייתה בליבו של המלך תוך כדי הסעודה, ששמע גם תזמורת, לא תשכחו, תזמורת, חפלה, זה לא ככה רק אוכל, זה הכל. פתאום נכנסה הזאת, האישה הזאת, נכנסה להגיש אוכל, היא עומדת שם אצל המלך. עכשיו בן ראה אותה, כמעט קיבלת כפלב. ואומר, מה הוא עושה פה זאת? אבא שלי מביא אנשים כאלה למלוכה שלו, איך שהוא ראתה התעלף. זאת אישה של רחוב. איך היא נכנסה למלך? א', מהר, באו רופאים, נתנו לו זה, חשבו שזה בגלל, מתרגש, הבן אדם, החיו את נפשו, עוד הפעם וזה, עוד הפעם מרגיש חיוור, אומר לו, אבא שלו, מה יש לך? אומר, אבא, אבא, לא יכול לדבר, אבל יש פה דבר שאני לא יכול לסבול. לדבר? איך אני אדבר? אני לא יכול... מה האישה הזאת? אתה יודע מי זאת האישה הזאת? מאיפה הבאת אותה? היא הייתה באותו מקום שאני הייתי נודד. היא הייתה עושה דברים. אתה יודע מה עשתה לי? גהנה גהנום. נשברתי לך, אתה זוכר? היא באה אליי בכל מיני... כמעט תפסתי עצמי ושחרתי, אז היא הסתלקה מה... ואתה בא, קיבלת אותה פה, היא תערוס לך פה. תהיה רגוע. הוא אומר, אני עשיתי הכל. אני עשיתי לך את זה, לראות אם אתה עומד בנאמנות. בגלל שאתה עמדת בנאמנות, אתה מקבל את המלוכה, והיא תהיה אשתך. היא אישה כשרה לחלוטין. אין בה שום שמץ של עוון. הכל היה בשליחותי, כדי לראות אם אתה עומד בניסיון שלך. כיוון שעמדתם בניסיונות, גם אתה וגם היא, שתיכם עולים לגדולה. ואם הייתם חוטאים, שתיכם הייתי עושה עליכם אחד צעיר לעזאזל והשני גם לעזאזל. ככה היה חוכמה. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא, חטאנו, יצאנו לגלות. כל אחד. עם ישראל יצאו לגלות, כל אחד בגלות האישית, לגלות הכללית שלנו. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אתם יוצאים לגלות. שבועה. נשבעתי להקיימה, לשמור משפטי צדקיך. הקדוש ברוך הוא אומר, תקחו את הספר התורה הזאת, תשבעו שאתם לא תעברו על דברי התורה הזאת. זה הכל. זה השבועה היחידה. נשבענו. כל אחד נשבע לפני שיוצא לאוויר העולם. הקדוש ברוך הוא אומר, די, מספיק לגלות. די. אני עוקב אחריהם, מציץ עליהם, לא חושבים שאני לא שם לב, אנחנו לא בנים של מלך, אין בית המקדש, חושבים, אנחנו כך חושבים. איש תחת עינתו, הכל מוכן. תחת כפנו, רודפים אחרי ההבל והבנו, עוד כסף ועוד כסף ועוד תאוות ועוד שטויות. לא יודעים שאנחנו סך הכל מושגחים תחת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, די, תמו ימי הקץ, קץ שם לחושך. בוא נראה, אתם שומרים את השבועה שנשבעתם? שולח את השפחה שלו, את מי יצא צערה, את שמה את צערה. אתה הולך לנסות את הבנים עומדים בשבועה. אם אתה הכשלת אותם, כן. אותם יורדים לגהנום ואותך אני שוחט. אבל אם יצטרכו להתגבר עליך, אותם אני מביא הביתה בחזרה, ואותך אני מעלה לגדולה. והראיה הגמרא אומרת לעתיד לבוא, צדיקים עומדים מצד אחד, ורשעים עומדים מצד אחד. הללו ברוכים, והללו ברוכים. ויצרה נדמה לצדיקים כהר גבוה, ונדמה לרשעים כחוט השערה. הצדיקים ברוכים מרוב שמחה, תראה על מה התגברנו, איזה הר גדול, הצלחנו להתגבר עליו. זה ניסה לה, העלה אותו לגדולה. ורשע בוכה על השערה. עלינו לגדולה, וגם יצרה על לגדולה. והרשעים אומרים, בוכים מצער, זה נצליח להכשיל אותנו. מעט אותו הקדוש ברוך הוא לחוט השערה. והם יורדים לגיהנום. כן. זה הזוהר הקדוש. יש אחת. על פי זה מיישב הרב משה אלשיך, הרב משה חגיז, עליו השלום. בראתי יצר הרע. זה רק להעמיד אותך בניסיון. חס ושלום שהיצר הרע הולך להכשיל את האדם נגד הבורא. אוי ואבוי, זה לא בא במחשבה.
עד הרבה, כשאדם עושה עבירה כתוב בזוהר הקדוש, אותו יצר הולך לקדוש ברוך הוא, בוכה מיהל ועומד על נפשו, הכשלתי אותו. הקדוש ברוך הוא נותן לו כקושי, ואם יצטרך להתגבר עליו, עולה אותו יצר ומסנגר ואומר, הוא הצליח להתגבר, תרשום לי בונוס. עלינו בדרגה, גם אני וגם הוא. והוא נרשם לזה. אם דוד המלך אומר, ליבי חלל וקרבי, נכון? כן. אז הוא הרג את ה... הוא הרג אותו, נכון? צדיקים משבעים את יצרם, כן. אבל הוא היה מתגבר, הוא גבר, נכון? אבל למה שהוא עלה, היה לומד תורה בשבת, בא עוד אליו ללכת לעשות רעש על הזה. אם אין לו, למה הביאו את זה? זה זמן הפנימה. אם הרג אותו כבר. לא, יש הצערה שבא לאדם להכשיל, ויש צערה שבקע את הנשמה של האדם, מלאך המוות. פעם הוא בא בתור מלאך המוות, פעם הוא בא בתור הצערה, פעם הוא בא בתור שטן. תלוי, כל פעם הוא בא בשירות אחרת. פה צעקת הנשמה שלו. אבל דוד הרג אותו כבר. הוא לא צריך... לא רק, הרג את הצערה שלו. במלאך המוות כבר אין להמשיך אל הנצח. ובאמת, אם לא היה מפסיק לעסוק בתורה, דוד לא היה יכול לשלוט עליו. בגלל שהוא פסק מהתורה, תפס אותו באמת דוד המלך. גם משה רבינו היה לו גם? כתוב בספרים, צדיקים משביעים את יצרם. משה רבנו כולם משביעים את יצרם, אבל יש בזה כביכול דרגות מסוימות. יצרה נקרא גם יצרה, גם שטן, גם מלאך המוות. יש לו כמה דרגות, כמה שליחויות. Okay. צדיקים לא נמסרים בידי מלאך המוות. כתוב שמיכאל הכהן הגדול יורה ונותן את הנשמות שלו, לא מלאך המוות. מיכאל מתעסק בנשמותיהם של, של, של צדיקים, ולא מלאך המוות. הכל פעם נחזור לעניין שלנו. יצרה נוצר לאדם כדי לעבוד הקדוש ברוך הוא, וזה מה שכתוב בפרשה שלנו, שא לבית אבות. מה זה שא לבית אבות? השא זה היה עבודה זרה של מצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח את העבודה זרה הזאת ותהפוך אותה לקורבן פסח. תביא את זה קורבן להשם. כי זה העבודה זרה שלהם. כן. תוציא אותו, תביא אותו ל... לצד הקדושה. עשה. תהפוך אותו לצד הקודש. תהפוך את היצרה להיות יצרתו. הוא מביא גם רמז. שא גימטריה היצר. 305, אותו מספר. איך אתה עושה שא לבית אבות? בדרך האבות הקדושים. בדרך של האבות הקדושים, אתה מצליח להתגבר על היצר הרע. מי זה האבות הקדושים? אברהם, יצחק ויעקב. אברהם... המעלות שלו, מה היו של אברהם אבינו? השכמה, וישכם אברהם בבוקר, רץ למצוות, ואל הבקר רץ אברהם, לא מחמיץ את המצוות. זה אברהם אבינו. אברהם אבינו היה נגד כל העולם כולו, נגד נמרוד, בכבשן האש, יש את האמונה בקדוש ברוך הוא, לא זר ולא כלום. חסד, אברהם איש החסד, פתוח ביתו לרווחה, רק ככה אתה מצליח להתגבר על היצר הרע. 10 ניסיונות, עומד בכולם. יצחק, עניין של גבורה, מידת הדין, מסרת נפש על קידוש השם, בין הארבעים, מקריבים את הקורבן של בין הארבעים, זה כן יצחק אבינו, גבורה, פחד יצחק, להיות כולם יראי אלוקים, יראי השם. יעקב, שהצטער על דם העזים, סייבו לו, שעיר עזים שלחו לו, הקים עולה של תורה, הקים תפארת. אז זה כמו אומר, אם פגע בך מנובל זה מושכו לבית המדרש. עם אבן הוא נימוח, עם ברזל הוא מתפוצץ. סליחה, עם אבן הוא מתפוצץ, עם ברזל הוא נימוח. אומרים רבותינו, מאויבי תחכמני מצוותיך, כי לעולם הילי. אתה צריך ללמוד מעצר איך עובדים את הקדוש ברוך הוא. מאויבי תחכמני. מאויבים תלמד איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כי לעולם היא לי. הקדוש ברוך הוא עוזר לך להגיע לתכלית כדי שם. הוא אומר דוד המלך עליו השלום בתהילים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. וברך את הרעים לא עמד. ומשול עצים לא ישב כי בתור שם ימצוב תאותו יגיע יום ולילה. מה זה? אומר הצדיק רבי יצחק גוברמן הכהן הצדיק מרעננה בספרו ברכה משולשת. יש שני דרכים בעבודת השם יתברך. יש שתי דרכים איך עובדים את הקדוש ברוך הוא. והדרכים האלה מצויים בימינו. זה או בדרך הזאת אתה מגיע לקדוש ברוך הוא, או בדרך הזאת. ודוד המלך אומר לך, בוא אני אגיד לך מה כדאי לך לבחור, איזה דרך תבחר. מה עם שני הדרכים? דרך אחת, תסתכל לך העולם מתנהל. תראה איזה דברים יש בעולם.
תראה הרשעים מתנהגים, תהפוך את הכל, תתקרב לקדוש ברוך הוא. מביא לזה משל הבן איש חי, למה הדבר דומה? היה אדם אחד, איש ישר, תמים, צדיק, כל יום יוצא בבוקר מהבית, התפלל, תפילת ותיקין, משם אשתו הייתה מאפשרת לו שילך ללמוד תורה, עד 2-3 בצהריים, מתמיד בתורה, 3 מגיע הביתה, נח מעט, אוכל, שותה, מלכה וערבית, שיעור תורה, הולך יושן, יום ביומו, עובד את השם, יראה אלוקים בתכלית. אשתו מסייעת לו, עוזרת לו. זה ההצלחה של האדם בעולם הזה. אומר הבן איש חי, קרה מקרה ויצרה ויצר הטוב נפגשו. התחילו לדבר ביניהם, ואומר, אחד השני אומר, על מתי תהיה מריבה בינינו? בוא נעשה שלום. הנה זה הלשון. יצר הטוב וצרה נפגש יחד, נפגשו יחד. אמר יצרה ליצר הטוב, על מתי ננחם כל הזמן זה בזה? הרי שלמה המלך קרא לי זקן, ואותך ילד. אם כן, הילד צריך לשמוע על הזקן, כך אומר יצרה ליצר הטוב. אמר לו יצר הטוב, אבל לך קרא שלמה כסיל ולי חכם. כמו שכתוב, טוב ילד מסכן, שזה יצר הטוב, וחכם, ממלך זקן וכסיל, שזה יצרה. אם כן, ראוי שהכסיל ישמע לכל החכם. אמר לו יצר הרע, אף על פי כן בוא נעשה שלום לפחות יום אחד. אמר לו יצר הטוב, איך כוונתך לעשות שלום ליום אחד? אמר לו, אתה אני רוצה שתן לי אחד מאנשיך, שילך איתי ואני אקח לך אותו למקומות של... ואתה תקח את הרשעים יום אחד. יצר הרע אומר, יצר הטוב אומר, תראה, סיכון. זה ביום אחד יכול להפיל את הצדיק. לגמור לו את הכל. לבנות זה קשה. להרוס? בדקות. נגמר. אני אקח רשע, מה אני אספיק אותו ביום אחד? אפילו אם אני אשב עליו כל היום, מה אני יכול להכניס לו? הלב שלו צריך עוד, צריך סבלנות. אבל אמר, אתה יודע מה, אם יזדמן לככה, אנחנו אומרים, אני הולך איתך בדרך הזו. עשו עסקה, חתמו ביניהם. והנה יצר הרע, קלט את האיש הצדיק הזה שהזכרנו אותו מקודם. הוא אומר, זה מתאים לי, התמים הזה, אין לו עוונות, כל כולו קודש, הקדוש ברוך הוא. אני אקח אותו לזה. האדם הולך כרגילו, הולך כיוון הישיבה, יש לו חברותה, לומדים, התלבש עליו את שערה, בלבל אותו בדרך, נכנסו לאיזה שוק, רואה אותו לאיזה מקום שם משחקים כל מיני אנשים לצנים, יושבי מושב לצים, אין להם שום ערך בחיים, יושבים על שולחנות קטנים, משחקים כל מיני משחקים, רואים, יש הרבה כאלה ברחוב, גויים, יושבים שם, משחקים, אני יודע, איזה משחקים, משחקים שם, כל מיני... בטלה, דמקה, וכל... הם זרקים, מזבזים את הזמן שלהם, אין להם מה לעשות, אין להם ספרים ללמוד. הוא הולך לשם רעב, מלא אנשים, מתרגש, וואו, מה, יש דבר כזה בעולם? איזה יופי. התחיל לשמוח. נכנס פה, נכנס שם, אז אומר לו, חכה, לא הגעת לעיקר. הכניס אותו לאיזה אולם גדול, שם פתאום הוא רואה דבר שבחיים הוא לא ראה. שולחן אחד גדול מאוד. סביב השולחן הזה עומדים שני קבוצות של אנשים. מפה ומפה. באמצע משחקים איזה משחק. קופה של כסף יש שם, אה? צריכים לשחק, מי מלצה אחי מי? הוא הגיע בשעה 9 בבוקר, עומד ומסתכל ונהנה. הוא אומר בלב שלו, זה החיים האמיתיים פה. פה עושים חיים. אני כל היום נמצא בשקר, נמצא בחושך. תראה, הוא עומד ומסתכל, מסתכל. יש שם איזה אחד שמחלק מזות, כוסות תה וכל מיני זה. בא לשחקנים, נותן להם תה, שם לכל אחד תה כזה לידו, מביא לו איזה עוגיה. היה במשחק, 9, 10, 10:30, 11. לא שותים, לא אוכלים, לא עושים, לא אומר, וואה, זה עולם הזה, עולם אחר, איזה יופי. הזקן הזה, נעשיבו שני, לא שתו את התה, אז נהיה כבר אייסטי. מחליף, מביא להם תה חדש, גם את השני לא שתו. מפה לשם, מפה לשם, ואדם אומר, איפה הייתי עד היום הזה? איפה לקחו אותי עד היום הזה? למה לא אמרו לי את האמת? למה לא גילו לי? למה יחסרו לי את האמת? איך אני אסלח להם על מה שעשו לי עד היום הזה? הוא ככה מדבר, מדבר בצערה. כבר התחיל לחשוב על איזה סעודה גדולה הוא עושה, הצליח להפיל אותו עד למטה. פתאום אמרו, תעורר, תעשת. 2 בצהריים. הוא לא הבין איפה הוא נמצא. תפע
תפס ריצה, ברח הביתה עכשיו, להפסקת צהריים. נכנס הבית, מסכן כולו ככה חיוור. אשתו הצדקת, עומדת בכניסה לבית. רק כשהבעל שלי יבוא מהישיבה, את המשתחווה לו, מברכת אותו, תברך אותי, למדת תורה היום, תן ברכה, תן איזה ברכה אחת. תן לי. הוא מגיע בחיפזון. הוא אומר לאשתו, שלום, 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 שלום. מה קרה? בטח הוא עובד, הם למדו קשה, תראה, הוא נכנס מהר, בטח יש לו, הוא רוצה גם... מהר, לא דיברה כלום, היא שמבינה את הבעלה, ראתה שהוא קצת לא זה, לא דיברה כלום, פרסה לו שולחן, שאלה, אתה אוכל חם, יאללה, תאכל, ארוך, תחיל לאכול, שמח וזין. נרגעה קצת. יושבת על ידו, אומר לה, אשתי, שיקרו אותי כל החיים שלי. לא יודע איך להגיד לך את זה. לא יודע. שיקרו אותי עד היום הזה. איך אני אחפר על זה? מה קרה לך? מה עשו לך? מאיפה היית? היית בישיבה? לא. לא היית בישיבה היום, הזדעזע, איך כל זה בית היוחד? חיים זה החיים שלנו, איפה היית בישיבה? איפה היית? הייתי במקום יותר טוב. מה זה יותר טוב? יש מקום יותר טוב מהישיבה? איפה זה? לא רוצה? אני אגיד לך איפה הייתי. הייתי שם בשוק. איזה שוק? שם? וואי, תחילה להרקות את עצמה. הייתי חמזה. איך הגעת למקום הזה, ששם אנשים רשעים, רקנים, נצים? מה עשית? איך הלכת? ותדעי לך, ששם נמצאת האמת. אוי ואבוי לי, כמעט קרע את הבגד, אבלות. מה יש לו? שם נמצאת האמת! אמרת לו, יחבי, תסביר לי, יש לי לב קטן, אני לא... דבר? אמרת, דעי לך. מה, אתה הולך עכשיו לרשום מנוי? אתה כל יום תלך לשם? לא, חס ושלום. אבל למדתי את האמת היום. תספר כבר, נו. תראי, הלכתי לשם בתשע. לא יודע איך הגעתי לשם, לא אשקר לך, אני לא יודע איך הגעתי לשם. את האמת, פתאום ראיתי את עצמי במקום הזה, נבהלתי אבל נהניתי מכל רגע. ואני רואה שם אנשים בריאים. משחקים שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש. לא אוכלים, לא שותים, לא מעשנים, לא זזים. שקועים במשחק שלהם. ואני אמרתי, תראה איזה אמת יש פה. תראה איזה אמיתי. תראה איך הם עובדים את העבודה זרה שלהם. איך הם עובדים את החיים שלהם. אני לא אשקר לך. אני מגיע לישיבה בתשע. אני אדם מבוגר, ואת יודעת, הם מכבדים אותי. חברותא שלי קם בפניי. הולך מכין לי כוס תה. מביא לי, באתי מהדרך, אז שוב הביא את הכוס תה, אז אני עושה לו מי שברך לאבותינו, הוא יברך את מעשה ידיו של חברותא שלי, שעשה לי כוס תה, מזכיר את אשתו, את ילדיו, קיצור, 10 דקות רק דיבורים על הכוס תה הזה, מדברים על זה, דברים על זה. ואז לומדים קצת כמה מילים, ואחרי 30-40 דקות, אני גם צריך לעשות לו הכרת הטוב, מצוות הכרת הטוב, אני כאן מכין לו גם כוס תה, ואז הוא מתחיל לעשות לי גם כן, מי שברך, אותי ואותך. בקיצור, הלימוד שלנו מ-9 עד 2, עם הרבה מי שברך, עם הרבה כוסות תה, בוא נאמר חצי מהזמן, אנחנו לא לומדים. לא לומדים. אתה שותה, צריך לזה להתפנות גם לזה, ובזבז פה, בזבז שם. כשראיתי את אלה משחקים, מי, לא יודע, אני באתי באמצע המשחק, באתי ב-9, מי כבר בא, בתוך ה... אולי מהנצח חמה שם, אני לא יודע, ותיקין זה, לא יודע. ותיקין, אבל מרגע שנכנסתי, ועד הרגע שברחתי, הם לא זזו מהמקום שלהם, הם שקורים במשחק, לא אוכל, לא שתייה, לא טלפונים, כלום, כלום, כלום. ואני קיבלתי קבלה שאני הייתי בשקר עד היום הזה, מחר. בעזרת השם התברך, מ-9 עד 2, רק תורה. לא תה. לא שתייה, לא תה, לא מי שברך, לא השכבות, לא עיון נשמות, כלום. למדתי איך עובדים את הקדוש ברוך הוא מהדרך הזאת של האנשים האלה. למדתי איך עובדים את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי ליפול בשביל ללמוד איך אני צריך להתחזק. דרך יצר הרע הוא למד. דרך יצר הרע הוא למד. אומר הבן איש חי, זה מה שאמרנו עכשיו. מאויביתך כמני מצוותיך, כי לעולם מילי. אם אדם יושב בישיבה, עולה או בשיעור תורה, אבל בתכלס, אם אדם מסתכל על מה למדת, מה עשית, דיברת עם שלמה, ודיברת עם דוד, ודיברת עם הסיגריה, ועם הקפה, ודיברת על העוגות שהביאו לשיעור, ואמרת איזה טעים,
ואיך עושים, וסיפרת איזה דבר ששמעת בזה, ודיברת ועשית והכשלת גם את הרבים, לקחת זמן לשיעור, לקחת... בקיצור, היית בבית כנסת, אבל למדת קצת, 5 דקות, 10 דקות, וגם מעולה. אבל אם אתה מבין שאין פה, המטרה פה לקדש את הזמן, כל מילה זה מצווה, כל מילה זה מקרב את הגאולה, כל מילה זה זכות, אתה אין לך זמן, לא לדיבורים, לא לזה ולא לאו ולא שום דבר. זה עבודת השם האמיתית. שצרה כמובן, אומר הבן איש חי, שראה הבן איש חי את הדבר הזה, אמר רבא יצרתו, אומר לו, סליחה אדוני, בוא נבטל את העסקה. לא די שלא הורדתי אותו מי. מהצדקות שלו, הוסיף צדקות על צדקותו. ולכן, אני מבטל את העסקה הזאת. אז זה אומר הרב, הצדיק מרענן הרבי, רבי יצחק הכהן אוברמן, בספרו ברכה משומשת. דוד המלך רמז את זה בדרך הזאת, רמז בתהילים. זה הדרך ללמוד, יש עוד דרך אחת, שאתה לא צריך להגיע לראות הרשעים כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. גל עיני והבידה נפלות מתורתך, אתה לומד תורה ואתה מבין גדולתו של הקדוש ברוך הוא ומוסיף כוח, עזר וסיוע. ואז זה אמר דוד המלך את השתי דרכים לבתהילים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך התאם לא עמד, ומשה רצים לא ישב לעבוד הקדוש ברוך הוא, אלא בדרך השנייה, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יגיע יום ולילה, והיה כעת שתול, אשר לא, ואז כל אשר יעשה יצליח. זה מה שאומר פה הרב. בעבודת השם צריכים ללמוד את המוסר השכל, איך עובדים את הקדוש ברוך הוא, מתוך העבודה של יצר הרע. הוא אומר שיצר הרע זה כמו זבוב, אתה מגרש אותו, הוא חוזר, הוא לא מתייאש. ביום הוא ניסה, לא הצליח, מחר הוא בא, התגבר על יצר הרע, מתחדש על יצר הרע. זה העבודה. מביא פה הרב, ובזה אנחנו נסיים. מביא הרב, שהוא הביא שסר רומז יצר הרע, שהוא גימטריה יצר. הוא אומר שצריכים להסתכל על דרך האבות ולהגיע לזה בעזרת השם, לעבודת השם. הוא מבין, כתוב, אומר רבנו יוסף חיים, רבן איש חי, על הפסוק שנאמר פרשה לגבי הקרבת קורבן הפסח, מן הכבשים ומן העיזים תיקחו. ביאר בזה על פי הגמרא בשבת שרבי זרע שאל לרבי יהודה, מדוע העיזים הולכים בראש, בראש העדר, ורק אחר כך הכבשים? למה העיזים הולכים ראשון והכבשים אחרי זה? אמר לו, כמו שמצאים בבריאתו של העולם, קודם היה חושך ואחר כך אור. כמו שכתוב, הערב היה בוקר יום אחד. וכך העיזים, שהן בדרך כלל שחורות, הולכות קודם ואחר כך הרחלות הלבנות. אומר החידה, פלא פלאים, אומר החידה, העיזים רומזים לעץ הרע שהוא עז, העז מלשון עזות. וגם ראשי תלוות עז עבודה זרה. והכבשים שנקראים אמרה, רומזים על יצר הטוב, שמדבר עם האדם במענה רך ולשון. והיצר הרע הולך לפני היצר הטוב, שהיצר הרע נכנס באדם משעה שנולד, לפתח חטאת רובץ. אבל היצר הטוב נכנס באדם כשהוא בן 13 שנה. ויש בזה עוד כמה רמזים. לכן הוא אומר שצריכים לקדש מן הכבשים ומן העיזים, תיקחו! שאדם צריך לקחת את המוסר הסכם מן היצר הטוב וגם מהיצר הרע. איך לעבוד הקדוש ברוך הוא? וזה מה שהסברנו. כל העולם, כשאדם נמצא פה בגדר הניסיון, לקום בבוקר, לא לקום בבוקר, לבוא לשיעור, לא לבוא לשיעור, לעשות עכשיו מצוות צדקה, לא לעשות מצוות צדקה. זה הכל, יש דברים שאדם, אין עליו מאבקים. איפה המאבק נמצא? בעיקר, אומר רבותינו, יצר הרע נאבק רק על דבר אחד על האדם. אל תגיע לשיעור תורה. תלך, תהיה בעל חסד. קשה למישהו בשתיים בלילה, שלמה, מחילה מכבודך, יש לי בעיה, תקוע, נתקעתי. רואה עם הפיג'מה שלו, ירוץ אחריך. לא יחשוך לרגע אחד, לא עייף, לא רואה לו צמא. חסד, כולם רצים. תפוק למישהו בדלת, יש פה איזה מישהו מסכן, צריך כמה פרוטות. כך, לא חושבים פעמיים, אני משחק קדושים טהורים. מתקשר למישהו, יוסף, אתה עשירי למניין, פליז, תבוא 10 דקות. דקה אני אצלך! פללתי, בא! איפה מתחיל המאבק? אברהם, יש שעות תורה היום ב8. נראה, תשמע, נראה אם אני אספיק, מתי אני אסגור,
וגם אם אני אסגור מוקדם, לא הייתי בבית, אני צריך לאכול, אשתי, קניות. אשתי. כל מיני, תצדקה. מה קרה? למה? מה זה שונה מכל המצוות האחרות? שם אין אשתי, אין עבודה, אין... באמצע הכל אתה קם עובר, עושה. למה? אז קודם כל, אני אלמד לכם קודם כל יסוד. יסוד חשוב מאוד לחיים שלנו. אם באים לאדם ורוצים לזכות אותו בשיעור תורה, תבוא לשיעור היום בערב, מצווה ולהגיד בום ולילה, ופעם, גם בבוקר, גם בערב, יום ולילה. אתה בא ואומר, בוא לשיעור תורה, יש שני סוגי אנשים. יש אחד, ותשמע, לא מסתדר, קשה, אני מגיע עייף, אני אתה יודע, ויפתח שם את פי העתון ומתחיל, אתה לא יכול לעצור אותו. זה הבן אדם הזה רחוק, רחוק, כי אם אתה חווה קשת, מעבודת השם יתברך. יש אדם אחר. אתה בא לשיעור היום בערב, אתה לא יודע כמה זה חסר לי, אתה לא יודע כמה אני רוצה, אבל מה אני אעשה, לא מסתדר. שתיהם לא באים לשיעור. אבל זה, בעיני הקדוש ברוך הוא, יום אחד הוא יזכה להגיע. יום אחד, זה אין לו סיכוי להגיע. כי גם אם אין לו סיכויים להגיע, הוא ימציא משהו לא להגיע. כי הוא לא חפץ, הוא לא מוצא איזה עניין. זה מבין את ההפסד. זה מבין מה אני לא מקבל. אבל נאלץ, אני לא יכול, לא יכול. אני מה זה רוצה? תברך אותי שאני אזכה, תעזור לי. אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותו. זה קודם כל. דבר אחד, זה שתי סוגי אנשים, תבדקו מי נמצא ביראת אלוקים ומי קצת חסר לו. זה דבר אחד. דבר שני, למה הצערה נאבק דווקא על שיעור תורה, רבותיי? אתם ראיתם שאדם בא לשיעור תורה. שמעתם פעם בן אדם אחד, ולא משנה באיזה רמה רוחנית הוא נמצא, שיצא מהשיעור ואומר, אני מתחרט שבאתי לשיעור? לא היה ולא נברא. כל מי שכבר נכנס לשיעור, הוא אומר, וואלה, נהניתי. היה משהו טוב פה, היה אווירה טובה, אווירה חמה. כל אחד מוצא משהו תוך כדי שיעור, איזה מילה, איזה משפט. אם לא, הכוס תה שהוא שתה עשה לו טוב על הנשמה. לא יודע, חייב לצאת. אין אחד שבא לשיעור ואומר, אני מתחרט שלא, אני מתחרט שבאתי לשיעור. לא היה דבר כזה בהיסטוריה. אני לא, על כל פעם לא שמעתי. שמעתי פעם מישהו אומר דבר אחר. הוא אומר, אני מתחרט שלא באתי כל יום. זה כן. אחרי שאדם טועם את זה. אז למה הצערה דווקא מתלבש על שיעור תורה? שימו לו רבותי, יסוד עצום. עצום, עצום. אדם יכול לשים ציצית בגוף שלו 80 שנה. להניח תפילין 80 שנה. לעשות קידוש 80 שנה. כן, אבל בתכלס לא קיים שום מצווה. הציצית שלו בכלל פסולה, הכל נשר בתוך הכביסה. הקידוש הוא בכלל עושה ספק ספקה מתהפך, לא יודעים אם הוא מכוון, יודע מה הוא עושה בכלל. צריכים לכוון בקידוש, דאורייתא דרבנן, מכוון לצאת הציבור, לא מכוון, לפני שהוא שותה הוא גם מדבר. בקיצור, לך תדע איך הוא עושה את זה. התפילין שלו מהבר מצווה לא נגע בהם, הוא לא צריך להחליף אוטו, אדם לוקח, מחליף כל כמה זמן, שמנים, זה חושבים זה לנצח, אתה מבין? לפעמים זה בולט, צריך לבדוק, לפעמים אתה פותח, אתה רואה אין כלום. מה פישי? כלום. השכבה צריך לעשות התפילין שלו. צריכים כל שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, לבדוק, אדם הולך, בא. בצער אומר לך, תשמע, תקיים מצוות. אני לא מפריע לך לקיים מצוות. תרי"ג מצוות אני נותן לך לעשות. אל תבוא לשיעור תורה. למה? בשיעור תורה אתה פוקח את עיניך. הרב מלמד אותך איך בודקים ציצית, מה זה ציצית כשרה. איך עושים קידוש. למה מחזיקים את הקידוש בחמש אצבעות? מאיפה לומדים את הדין הזה? מה העניין של להחזיק את הכוס בחמש אצבעות? מה העניין של כוס יין מלא? עשרה דברים נאמרו על הכוס. עכשיו בן אדם שעושה קידוש, איזה עשרה דברים יש על הכוס? תגיד לי רק ארבעה, שלושה, שתיים. תגיד לך רק דבר אחד, צריך שיהיה כוס מלא. תודה רבה, מה, אז כוס ריק, אז מה נברך? דברים פשוטים. כשאדם בא לשיעור תורה, לומד ומחכים, וזה גומר את היצר הרע לחלוטין, מחליש אותו לגמרי, ולאחל את צערה עובד על האדם בשורש, מכה בו בראש. אם אדם מתגבר ובא לשיעור תורה, הוא הופך להיות אדם אחר לגמרי. מריבי תחכה מני, מצוותיך כי לעולם ידי. מצוותיך תעשה, אין בעיה. אבל תורה, נר מצווה. אומרים רבותינו, נר מצווה. נרות זה מצוות. יש לך מיליון נרות. יש לך מיליון מצוות. אתה יכול לעשות משהו עם הנרות האלה? שום דבר. תופס לך רק מקום. אם לא תדליק את הנרות האלה, אין לך שום תועלת בנרות האלה. זה רק יציק לך, זה יפריע לך. אין לך בזה שום תורת הנאה.
נר מצווה. יש לך מלא נרות, מלא מצוות. תורה, אור. תדליק נר אחד, אתה מתחיל ליהנות מהנר הזה. נר, כלום. אור, זה רק התורה. מצווה ותורה. אז רבותיי, זה התכלית, זה אני צריך לדעת. אדם שבא לשיעור תורה, זה אדם שיש לו, בעזרת השם, הבנה במצוות, מקיים את המצוות, לא כמצוות שמלומדה, הוא רואה את המצוות בתור ערכה, הוא מבין, הוא עושה את הכל כמו שצריך, ולכן אדם צריך, בעזרת השם יתברך, לקבוע עצים לתורה. זה עיקר האדם. כשאדם לומד תורה, הוא בא לבית, אומר, שמעתי חידוש תורה, שמעתי סיפור יפה, מספר לאישה, מספר לילדים על שולחן שבת, אישה אומרת, איזה תענוג זה, איזה יופי זה. אבל כשהכל נעשה בלי שום שינוי, הכל ככה, סרט נע, הכל נהיה משעמם. הכל נהיה משעמם, זה כבר, אין ערך לדבר הזה. אבל בתורה יש התחדשות. אין בית מדרש בלא חידוש. כדאי לנו להחזיק את זה. השם יזכה אותנו, תחזק בתורה. אמן. נזכה בעזר השם לקבוע עיתים לתורה. אמן. ולעמוד על זה בכל תוקף. רבותיי, הניסיון הוא סך הכל ניסיון זמני. הגמרא אומרת, אדם עומד בניסיון שלוש פעמים הראשונות. אחרי שאדם מתגבר שלוש פעמים הראשונות, והוא גבר ובא לשיעור תורה, יצרה מרפא ממנו. אין לו רשות ליצר, כמו שאמרנו, הוא בא לעזור לך לקיים את המצוות. אין לו רשות להכשיר אותך יותר מזה. לא עושים יותר מדי קשה לאדם. אבל צריך את הראשון, השני, השלישי, צריך אדם לעשות את זה. השם יזכה אותנו, חזק בתור עבירת שמיים. אמן. אמן, כן יהי רצון. אמן. שלום כולם, שבת, שלום ומבורך. אמן, כן יהי רצון. אמן, חזק וברוך.